שלום לכם. המטבח הטוניזאי מושפע ממדינות הים התיכון. בתבשילים מסורתיים שאפשר לראות בהם נוכחות של אריסה חריפה, פפריקה מעושנת, כמון והרבה כוסברה שמאפיינים את כל המטבח כולו. הבישול שלי מושפע מהבית, מאימא, מאבא, וזה ניכר בכל מנה שאני מכינה. גם הפשוטה ביותר. היום באווירה קצת חגיגית לכבוד האורחים שרציתי להרשים, אני אכין קציצות בולט, בשר ראש עם חומוס ופריטטה זוקיני ואיזבטי בול. מתחילים. אנחנו מתחילים עם קציצות בולט. המנה הזאת זו מנה שמזכירה לי בעיקר את אבא שלי. אבל אם אני אקח את זה קצת יותר אחורה, אז קציצות בולט למעשה זה מחשי. מחשי זה לוקח אותי ישירות לקריית שמונה במסלול המהיר לסבתא פופה. קוראים לה שמחה, שמחה פופה. פופה בצרפתית זה בובה, כן, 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 אני בובה. ובדיוק בשביל זה התכנסנו כאן. לא לפני שאני אספר לכם ככה, תוך כדי שאני קוצצת את הכוסברה ביחד עם הבצל, שהמנה הזאת זו מנה, מעבר לזה שזאת מנה של אבא שלי, ושהיא זיכרון ילדות וככה איזשהו טיול כזה בראש, סבתא שלי הייתה מכינת המחשי ל-12 נפשות, 1.5 מטר מטבח. היא הייתה אישה גדולה, גבוהה כזאת, והיא הייתה לוקחת את הקציצות, שמה אותם בקערה, עד שהיא הייתה עובדת עליהם קשה. בזמן הזה, איך שהיא הייתה שמה, מסתובבת לפה, הילדים היו גונבים לה, ככה חוטפים לה את כל הקציצות, והיא הייתה ממשיכה ומתגנת באותו מטבח קטן בקריית שמונה. יש לי את הריח של הבית הזה באף. אני מכניסה עכשיו למעבד מזון, עם מנוע חזק, את הבצל שלי ואת הכוסברה. למעבד שלי יש לאו חזק, כך שאני עושה כמה פולסים קטנים. אני רוצה את זה בצורה הזאת, גס. אני רוצה שיתאמו את זה בקציצה. ואני מעבירה את זה לקערה בצורה הזאת. יש לי כאן בשר טחון, בקר וגם עוף. אני משלבת את השניים לקציצה שלי. אני אשתדל שיהיה לזה מרקם כמו שסבתא פופה. אני מכניסה ביצה, פירורי לחם, לוקחת איזה שתי פרוסות, מרטיבה במים, סוחטת היטב ומכניסה. אני שמה גם פירורי לחם וגם לחם, כי הלחם הרטוב מכניס את זה לאווריריות מסוימת. זאת אומרת, שזה מצריך גם את זה וגם את זה. אני לוקחת עוד קצת בצל, ממש מעט, וככה שמה כמה צ'אנקים, ומטבלת, לא לפני שאני נותנת נגיעה של שמן, קורקום, פלפל, מלח, פפריקה. המסה שלי מוכנה, כדי שהמסה שלי תתגבש, אני צריכה ניילון. מצמד, יש לי כאן יריית ניילון רחבה במיוחד, שעוטפת לי הכל בסיבוב אחד, וזה הולך למקרר. טוב, אני עושה שנייה סדר, כי אנחנו הולכים עכשיו להרכיב שני סירים ביחד. בזמן שהעיסה שלי במקרר, אני מטפלת בתפוחי אדמה, אני למעשה יוצרת זוגות של תפוחי אדמה, בחיתוך, שאני תכף אראה לכם איך הוא נראה. הוא יוצא יחסית דק. בגלל שאני מעבירה את זה רק טיגון ולא בישול, חשוב לי שתפוחי האדמה שלי יהיו דקים. ואני עושה את הדבר הבא. אני מצוותת זוגות של תפוחי אדמה, שבאמצע שלהם אנחנו נשים את הבולט שלנו. אתם יכולים לבחור להשאיר את זה ככה. אני אוהבת להגיש אותם קצת כמו באפל בולט כזה. מורידה את הצדדים, ממש בקטנה. עכשיו הכל מוכן, חתוך, מסודר. זה הזמן שלי להוציא את הקערה של הבשר מהמקרר ולהתחיל למלא את הבולט בצורה הזאת. לוקחת קציצה,
ומקבבת לבפנים בצורה של התפחי. רואים? יש לי כאן בלילה של ביצים עם תבלינים שטרפתי קודם וקמח. מה שאני עושה, אני לוקחת את הבולט שלי ואני טובלת אותו בקמח ומעבירה לביצה המטובלת בצורה הזאת. שמתי בביצה פפריקה, פלפל, מלח. אני מעבירה את זה למחוות. אגב, זאת מנת פתיחה מהממת, יש לה רוטב גם לימוני וגם רוטב אדום, שסבתא שלי הייתה עושה רוטב אדום, והאמת שהרוטב הלימוני עם הבישבש מגיע מהמטבח של אמא שלי, אז יש פה כזה מרוקו טוניס כזה, שילוב כזה. כשאני מכינה את זה, אז אני שואלת את אבא שלי אם זה הטעם שסבתא פופה הכינה, וזה, האם זה מזכיר לו, אז הוא אומר שזה הכי קרוב לסבתא פופה. ובשבילי זאת מחמאה ענקית, למרות שאני בטוחה שהיא הייתה בשלנית פי 100 יותר ממני. זה הזמן שאני מוציאה את הבולטים שלי מהמחוות, ישירות, לרשת עיגון. איזה צבע יפה, אחיד. נניח את זה בצד ונכין את הרטבים. לפני שאני מתחילה את הרוטב האדום עם הרסק והשום, יש לי ראש שום שלם. דרך כלל יש בו חרקים וכל מיני תולעים. אני נכנסת לאתר כושרות, כותבת שום. אז אחרי שבדקתי, כל מה שצריך לעשות זה פשוט להפריד את שיני השום. הם ממליצים שפחות לבשל ראש שום שלם. מה שאני צריכה לעשות עכשיו זה ללכת לברז מים ופשוט לשטוף את השום היטב, לפרק אותו שן שן, להוריד את הקליפה. השיניים שלי שטופות וכלופות, ואני מכניסה אותם לסיר. יש לי פה כבר שמן בצורה הזאת. מוסיפה עגבניות חתוכות דק, קופסה אחת של רסק עגבניות טריות מהשדה, ללא תוספת סוכר, מלח או חומרים משמרים. מערבב את הכל יחד. מוסיפה פלפל שחור, מלח ונגיעה של לימון. בזמן שהרוטב האדום שלי מתבשל, אני קופצת ממש לסיר ליד, שמה שמן, ואני הולכת לעשות פה רוטב לימוני טעים עם בישבש, קצת בצל. צריך להיות כאילו לא מבושל עד הסוף, אל דנטה כזה. הצ'אנקים של של הבישבש צריכים להיות כזה קריספים כאלה. אני לוקחת את הבישבש וחותכת אותו כמה שיותר דק. בצורה הזאת, אני מזכירה שזה רוטב, זה לא תפשיל, אז זה צריך להיות ממש כאילו בנגיעות. אני לוקחת שני עלים של מנגולד, מקפלת אותם, קוצצת אותם, תכף גם תיכנס הכוסברה. יש לי כאן בצל, שומר, כוסברה, עלי מנגולד. כל זה אני מקפיצה ושמה. קורקום, פלפל, מלח. בישול קצר, הרוטב תכף מוכן. ואני לא שוכחת להוסיף את הלימון שלי. תכף הוא ירקח לי כל הרוטב הלימוני הזה. הרטבים שלנו מוכנים, גם הרוטב האדום וגם הרוטב הלימוני. וזה הזמן שאנחנו נצלחת את המנה שלנו. אנחנו ניקח קצת מהרוטב האדום וקצת מהרוטב הלימוני. בצורה הזאת נניח בולט אחד ונעבור לרוטב האדום בצורה הזאת. תגידו לי אתם, יש יותר יפה מזה? בתיאבון. אם גם לכם יש מתכון מנצח, שילחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס. מתנת. כל המידע על האוכל הכשר במקום אחד. כושרות. באתר, באפליקציה וברשתות החברתיות. משק לגזיאל. מסורת של בשר איכותי מגידול מקומי. מגנוס. משהו טוב מתבשל. זה נייר, זו מקליט, זה סופר מגבת. סנו סושי רב מגבת, סופר חזקה, סופר סופגת. סדרת 100% טבעי של יכין, יותר ליקופן. כשזה 100% טבעי, זה יותר בריא.
כשמדובר במעבד מזון, העוצמה היא שקובעת. מג'י-מיקס עושה הכל, והרבה יותר. לפני שאני עוברת למתכון הבא, יש לי כאן שני פחים. אני לוקחת את כל האריזות שהנחתי בצד ושמה בפח המיועד למחזור ומשם לפח הכתום. ככה אני תורמת את חלקי לסביבה. שימו לב לזה, גם אתם בבית. המנה הבאה שלי, בשר ראש עם חומוס. אני חותכת אותו לחתיכות. יש לי כאן בשר טרי ישראלי שמטופל היטב. אני חותכת אותו. ועכשיו אני עוברת לסיר. שמה מעט שמן, בסיר יציקת ברזל, לספיגת טעמים מושלמת. אני מתחילה להניח את כל חתיכות הבשר שלי. אני מטבלת אותם. קורקום, פפריקה, פלפל שחור, מלח. שימו לב, הסיר שלי גדול, אבל יש לי פלקס מלא בקריים. שיודע לזהות, ואין מתאימות את עצמם. אני סוגרת את הבשר משני הצדדים. לתוך הסיר אני מוסיפה שיני שום גם שלמות וגם פרוסות. פלפל חריף ירוק. קופסה של עגבניות חתוכות. רסק עגבניות, כף קדושה כזאת, במרכז הסיר, אריסה, טוניזאית, בא לכם חריפה, בא לכם מתוקה. אני אוהבת לשלב כבר בפנים, זה הזמן שלי להוסיף מים. הסיר הזה נכנס לשעה, שעה וחצי על הגז, ורק אחר כך נוסיף את החומוס. עברו כמעט שעתיים, זה בדיוק הזמן שלי להכניס את החומוס לסיר. לא, איזה ריח. ויערבב הכל יחד. אל תשכחו שהחומוס הוא כבר מבושל ומוכן. אתם צריכים ממש בצורה עדינה, ערבב הכל יחד, בצורה הזאת. איזה כיף לי שאני מבשלת את כל המשפחה שלי. טוב, אני נותנת לזה להתבשל עוד איזה חצי שעה ככה. בינתיים יש לי פה תבנית אפייה ונייר אפייה. אני פותחת אותו ושמה את הלחם בית שלי, מכניסה אותו לתנור להתחמם. תשמעו, הסיר הזה זה סיר של ניגובים. אני לא מצלחתת אותו, אני משאירה את כל המנה בתוך הסיר, וזה הולך להיות כזה חותכים, קוראים ומנגבים. סיר משפחתי, משותף. אני בעד גם משפחתי וגם משותף. סדר קטן ואני חוזרת אליכם. זה בדיוק הזמן שאני מוציאה את הלחם מהתנור. כמובן שאתם ממש לא צריכים לפרוס אותו. פותחת את הסיר שלי, סיר הסירים שלי, ווואלה, מה שנקרא. כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט לחתוך ולנגב. אבא, זה בשבילך. ותעבור. אם גם לכם יש מתכון מנצח, שילחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס. מתנת. חפשו את סמלי המחזור על האריזות ותדעו מה הולך לאיזה פח. תמחזרו, זה מה שעושים היום. תמיר. תוכן השפעה ניגה. תוצרת אינסינקרטור ארצות הברית. איכות חיים במטבח. תנור קופרבוש עם מערכת אוקוטרם. לאוויר נקי מריחות במטבח. קופרבוש. מיליוני טונות של מזון נזרקים מדי שנה. לא חרם, עזרו לנו להציל אותם. חפשו, לקט ישראל. היום
מבחינתנו לא חרם, אני הולכת להכין איתכם פריטטה, זוקיני ועשבי טיבול. לא לפני, שקבלו את שחקנית החיזוק שלי, מורן קילזי, מנהלת תוכניות תזונה בלקט ישראל. מה נשמע? בסדר, מה נשמע? מתרגשת שאת פה? גם אני מתרגשת להיות פה. מה את הולכת לספר? קודם כל זה שהבאתי תזונאית לתוכנית, בואו נדבר על זה שנייה. אני הבאתי תזונאית לתוכנית. טוב, אנחנו נדבר על זה בהמשך. אנחנו הולכות להכין היום פריטטת, זוקיני, עשבי טיבול, ואני רוצה שככה, שאני אשכיל, שאני אצא מפה משכילה. עד שהבאתי תזונאית, אגרתי אומץ. מצוין, אז אנחנו נדבר באמת גם על כל המרכיבים שיש פה, וגם קצת אני אספר לך על לקט ישראל ועל הפעילות שלנו. אז תראי, אנחנו נעשה את זה ביחד. אני הבאתי פה ירקות, תוך כדי שאנחנו ככה נגלף ונקצוץ, אנחנו נדבר. מעולה. אם יש לכם ירקות עייפים בבית, זה בדיוק הזמן שלכם להכניס אותם לפריטטה שלכם. אני מקווה שלא תיחסו עליי, אני פה מורידה את הקליפה. אגב, קישואים צריך מיד לשטוף, אם לא, יש להם מין כזה ריר שאוכל את היד כזה. כן? כן, כן, אז אני שוטפת את הקישוע היטב. אז אני יודעת שלקט ישראל מציל ירקות, ואני יודעת שגם על הדרך הוא מציל הרבה נפשות. ספרי לי קצת. טוב, אז לקט ישראל הוא ארגון הצלת המזון הלאומי. ובאמת בארגון שלה אנחנו מצילים פירות וירקות, ואפילו מזון מבושל, והכל עובר... מה זה אומר מזון מבושל? מזון מבושל זה ממש מזון שאנחנו מצילים אותו מכל מיני מקומות, כמו מהצבא, שזה כמויות מאוד מאוד גדולות, מחברות הייטק, ועוד מקומות גדולים שיש להם באמת ככה הצעדה שאנחנו יכולים לקחת מהם. והמנות האלה אותה. עוברות איזושהי בדיקה, זאת אומרת, רואים שהן אכן מתאימות למאכל אדם? נכון, יש לנו ממש צוות שהתפקיד שלו זה לעשות בקרת איכות לכל המזון הזה שאנחנו מצילים. גם למזון המבושל וגם לפירות הירקות. ואיך אתם בעצם אוספים את זה? איך אתם אוספים את כל המנות? את הירקות והפירות אנחנו מצילים ישר מחקלאים. ומבתי האריזה, אם נשארים עם כמויות גדולות שהם לא יכולים למכור ולהעביר הלאה לרשתות השיווק, או אם הם נשארים עם כל מיני ירקות ופירות בגלל שהצורה שלהם לא בדיוק תואמת את מה שהרשתות השיווק... ואנחנו נגיע לזה בהמשך, נכון? תראי לי דוגמאות. אז למעשה מעבירים את הכל אלינו, אנחנו מגיעים עם כותפים ועם מסעיות לכל הארץ, וממש אוספים את כל התוצרת הזאת, מדובר בכמות מאוד מאוד גדולה. רק השנה אספנו מעל 26 אלף טון. זה לא משהו שבאמת אפשר לקלוט אותו עד שלא רואים אותו בעיניים. וזה הכל מגיע למרכז הלוגיסטי שלנו. איזה מבורך. כן, משם זה מגיע לעמותות סיוע. רגע, תראי לי, בוא נעצור שנייה. אין, עשית לי מספיק, זהו, לא צריך יותר. מעולה. תראי, מה שאנחנו עושות עכשיו, זה את נותנת לי עוד כזה, ממש כאילו רבע תפחי, זה נקרא תפחי אדמה, ובזמן הזה אנחנו ממשיכות. אחד מהנקודות מוטו שלכם נקרא לזה, זה לא לזרוק שום דבר. ואנחנו בדיוק התכנסנו כאן בשביל זה. מה שאני עושה עכשיו, אני לוקחת שש ביצים, שמה בקערה. הולכת להיות לנו כאן פריטטה, תכלס, מכל מה שיש במקרר. צבעונית גם. זה גם בריא, זה גם אחלה חלבון. את עכשיו אני ככה מגררת את התפוחי האדמה. זהו, נראה לי שזה מספיק. אוקיי. Okay. יטרוף את הביצים בצורה הזאת. אגב, זו תוכנית קשרה, אבל בשביל שפריטטה תהיה ככה ממש טובה, קצת חלב מנפחת לה את הצורה, מה שנקרא. אני אקח את התפחי שלי ואני אוציא מהם את כל הנוזלים בצורה הזאת. מה שמעניין בתפוחי האדמה, זה שהרבה פעמים אנחנו לא שמים לב, אנחנו קונים תפוחי אדמה שיש להם על הקליפה כתמים ירוקים. צריך לשים לב לזה. דווקא לבחור רק את תפוחי האדמה שהקליפה שלהם היא חומה, בלי כתמים בכלל. הכתמים האלה זה בעצם... מה זה הכתם הירוק הזה? זה ממש רעלן, שאומנם הוא טבעי, אבל זה עדיין... כן? זה רעיל? כן, רעלן. וגם אם אנחנו נקלף את הקליפה, עדיין הרעל נשאר בפנים ולא מתפרק, וזה... יכול לעשות לנו ככה בעיות במערכת העיכול, ועדיף ממש לא לצרוך אותו. אז מראש להעדיף תפוחי האדמה שנראים כבר בשלים ומוכנים לאכילה. מדהים. בזמן שאת מדברת איתי, אני רק רוצה לעדכן אותך שלקחתי את הביצים ושמתי את כל הירקות שגירדת לי פנימה, אם זה הגזר ואם זה התפחי,
יש לנו כאן גזר וטפחי אדמה, בצל סגול וקצת זוקיני וקישואים. אני עכשיו למעשה מטבלת בקורקום, פלפל מלח. כמה חשוב ללמד ילדים מגיל צעיר תזונה נכונה. כי אני יודעת שזה, בואי, זה משהו של הדור הזה. כאישה שמנה אני יכולה לבוא ולהגיד לך שאני רואה הרבה ילדים והרבה בנות שכותבות לי ברשתות החברתיות, קשה לי, אני ככה, זה גורם לי לאי נוחות ולביטחון עצמי ירוד. איך עדיין אנחנו יכולים באיזושהי צורה לפנות לנוער שלנו ולילדים ולגרום להם לאכול בריא יותר? אז קודם כל אנחנו יודעים היום שילדים לא אוכלים מספיק פירות וירקות. ההמלצה מדברת על בין 5-8 פירות וירקות ביום. ילדים ממש רחוקים מזה לצערנו. ואנחנו בלקט ישראל, יש לנו את ההזדמנות לבוא ולעשות ממש תוכניות התערבות לקידום בריאות ולהעלאה של צריכה של פירות וירקות בקרב אוכלוסיות שהן יותר חלשות. אוכלוסיות שהן יותר חלשות הן בהכרח יותר שמנות? זאת אומרת, זה מוכח? כן. יש להם יותר השמנה. יש להם נטייה להשמנה? ויותר יותר סוכרת. זאת אומרת, כי הם אוכלים אוכל זמין יותר? כן. לחם, מחממה? אוקיי. אז באמת צורכים יותר אוכל שהוא יותר זמין, ומבחינתם גם יותר מסביע. אנחנו יודעים שלצרוך היום, לקנות היום פירות וירקות, זה משהו שהוא... יקר. יקר, זה ממש יקר ברמות. אז מבחינתם יש לנו פה הזדמנות להשפיע על הרגלי האכילה של הילדים האלה כבר מגיל צעיר. ובסופו של דבר ילד שהוא אוכל בריא כשהוא קטן, הוא הופך גם למבוגר שהוא בריא. ואנחנו רוצים כמה שיותר להשפיע בגילאים האלה. מדהים. אני יכולה לומר לך שהפריטטה הזאת היא בריאה. כן, רואים ומלאה בתבלינים. בזמן ששוחחנו, אני הוספתי קצת כוסברה, ואני ממש אקרא עכשיו בזיליקום, שזה נותן כזה טוויסט למנה. קצתה. וזהו, זה השלב שאנחנו שמות את הפריטטה שלנו במחוות. יאללה. תתקרבי אליי למחוות, קצת, את מעדיפה שמן או שמן זית? שמן זית. שמן זית, איך עצרתי, אני מתקדמת. אני מתקדמת, זה לאט, זה מתחיל לשמן זית. שמן זית צריך להיות גם בטיגון, בכל סוגי הבישול, גם בטיגון, בכל דבר. אבל יש שאומרים שאם אתה שם שמן זית בחום מסוים, זה כבר כאילו כמו שמן קנולה. נכון, ועדיין יש בו חומרים שיכולים להגן על השמן ולשמור עליו מנזקי החמצון, ולכן אנחנו בכל מקרה נעדיף את שמן הזית. התזונאית אמרה שמן זית, אני מקשיבה, אני לא מתמודדת עם זה בכלל. העיסה של הפריטטה שלי מוכנה, שמן זית כבר במחוות, אני מניחה את הכל ככה, בצורה הזאת. טוב, אני נשארת פה לשמור על הפריטטה בזמן שאת תספרי לי מה קורה עם כל התוצרת החקלאית שמגיעה אליכם. שאלה מצוינת ומאוד מאוד מעניינת. אני רואה שיש לך שם הירקות לדוגמה בכל מיני... נכון. אני רואה שם הלב. הבאתי פה ככה להראות לך וגם לצופים שלנו כל מיני ירקות שהם קצת נראים שונה, הם בצורה ככה מאוד מאוד מעניינת. אני רואה שם הלב. לראות בטטה ותפוחי אדמה בצורת לב. וואי, איזה יפה. שמגיעים אלינו ישר מהחקלאים, ולמעשה אנחנו לא רואים אותם בחנויות, ברשתות השיווק. בגלל שהם פשוט לא מעוניינים... רגע. לא היית רוצה ללכת לסופר ולהחזיק כאילו את הפחי של לב? הייתי רוצה, אבל לצערי זה לא קורה ואנחנו לא מוצאים אותם. ברור שהייתי רוצה. וזו ההזדמנות שלנו בעצם להציל את כל הירקות האלה ולהסביר שלמעשה מדובר בירקות שהם מצוינים, זה רק המראה שלהם ששונה. בזמן שאת סיפרת לי, אני כבר הספקתי להפוך את הפריטטה, אני מחזירה אותה בצורה הזאת למחוות ונותנת לה סגירה מהצד השני. לפני סיום, אני שוב אוספת את כל האריזות ומעבירה אותן לפח המחזור. יש לי כאן שני פחים, האחד מיועד לפסולת השוטפת של הבית והשני למחזור בפח הכתום. תקפידו בבית. אני רגע אחד עושה פה ניגוב קטן ואני כבר איתך. זה היה נראה לך פריטת עצמימה כזאת, אבל אני רוצה להראות לך מה יצא לנו מכל הירקות ששמרנו ככה. קבלי, מוכנה? פאק. וואו. טוב, כל מה שאני צריכה זה כאילו, אני לוקחת קצת עלים, באמת, מפזרת מלמעלה. יש לנו מנה שקודם כל, ילדים שלא אוהבים ירקות, את שמה להם את הכל בפנים, הם לא יודעים מה יש. לגמרי. אני מזמינה אותך לאכול, לא לפני שאני עושה את ה...
סלייס המסורתי שלי. כמו פיצה. ילד רוצה פיצה. נכון. רגע, רגע, אני כבר ניגשת. מורן, היה לי העונג להריח אותך. היית מקסימה, ובעיקר לימדתי דבר או שניים. אז אני רוצה להגיד לך תודה, מורן. היה לי לעונג, ותודה לכם בבית. אנחנו ניפגש במתכון הבא.